הולך להיות כאן בלגן, הולך להיות מגניב לאללה, אני מה זה לא מכאן, אני בכלל בא ממימה לכם, הולך להיות כאן בלגן, יהיה סבבה, אני מה זה לא מכאן, אני בא ממקום ש... עם קשק בענן, בים של כלבים, פפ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 
אני מה זה לא מכאן, אני בכלל במימן מנחה. זו הייתה שנה מטורפת, אה? סיימנו עם מתמטיקה. אני מנסה לחפש טרם קבוע לסמסטר קיץ. והייתי כזה, כאילו, שמע, I'm Nail Skibs, אני אתחיל לבוש מכנסיים, כשאתה תתחיל לזכות במדליות זהב. ואין אותי אח שלי גיבור. אוקיי, אל תזוזי. שוב איפלתי אותו. היי מרקו, מה אתה עושה? ג'קי, אפשר לשאול אותך משהו? למה כל האנשים האלה מתנהגים כאילו הכל כרגיל? כי הכל כרגיל? כדאי לך לטעום את זה, הטעם נהדר. יודעת מה? קחי את הכל. אני לא מסוגל. הבטן שלי. כולה בלה. מבינה אותי? אני רוצה להבין, כל זה מפני שאתה מובך מההורים שלך? טוב, הם בטח לא עוזרים, אבל לא. הכל פשוט נהיה סופר מוזר עם סטאר. רק רציתי שהכל יהיה כרגיל. עובר עליך רגע של מרקו עכשיו. כן, עובר עליי רגע של מרקו עכשיו, כן. אוקיי, טוב, תוכל לספר לי את כל העניין בדרך למטבח. אני רוצה עוד מהנקניקיות האלה. לא. תשמרי על שפיות. שלום, חברים! מה מצב סטאר? עושה חיים? או כן, לגמרי. פתאום קלטתי, אני חייבת ללכת לשירותים. או, דברו ביניכם בינתיים. כבר חזרת. אחלה מסיבה, נכון? אז מה שלומך? או, סליחה. לא, בסדר, תתחיל אתה. רגע, מה אמרת? טוב, אז אתה נראה טוב. או, תודה. סרקתי את השיער. היה כיף לראות אותך. כן, נתראה בקרוב, חברה. סבבה, נתראה. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.